פנימיית עמליה שבלב ירושלים נמצאת בתנועה קדימה, בחיבור משמעותי עם מקור חיים שמביא התחדשות למקום. אנחנו שמים דגש על פיתוח אישיות הבת מבחינה ערכית, אמונית, לימודית וחברתית. אנחנו נמצאים פה בתוך קמפוס ירוק בלב ירושלים, עם דשאים וצמחייה, וזה מרחיב דעתו של אדם. כשבת נכנסת לכיתה, נכנסת לחדר בפנימייה, מרגישה טוב עם עצמה, מרגישה טוב עם החברות, היא מוכנה ללימודים ולהתקדמות האישית. רוח מסביבך, המציאות היא כמו המציאות. לפני 3 שנים החלטנו אותו חידוש. עמותת מקור חיים של הרב שטיינזלץ נכנסה לבית ספר. מה שהרב שטיינזלץ מכוון אותנו למקום החסידי, האמוני, של השמחה בעבודת השם, של האהבה, כשהמטרה היא להיות באמת מקום הטרוגני. יש לנו תוכנית בית המדרש, שהיא תוכנית של תגבור ותוספת של לימודי קודש במערכת, שהמטרה היא חיבור בין עולם התורה לעולם של יצירה ואומנות ומחשבה. צוות המורות שלנו מורכב ממורות ותיקות, חלקן כאלה שהיו כשעמליה הוקמה, והרבה מאוד מורות צעירות, והשילוב הזה הוא שילוב אידיאלי מבחינתנו. הכל תלוי בכל שלך אומר בפנים, תחשוב טוב. יש פה אווירה ייחודית עם צוות מסור שפותח את ליבו ואת שעריו, שרוצה בהצלחה של הבנות. תחשוב טוב, יהיה טוב, תאמין בעצמך. תחשוב טוב, יהיה טוב, אלוקים אוהב. אנחנו נותנים כאן הרבה מעטפת לימודית לכל בת ובת, כי הרצון שלנו שכל בת תצליח כאן ותצליח להגיע כמה שיותר גבוה. פנימייה מלאה בתכנים עשירים, בהרבה פעילויות, בחוגים. אני מזמינה אותך ללמוד במקום חם עם הרבה שמחה. יש לך מלאך שאומר לך גדל, ויש מלאך אחר שאומר לך חדל.